עכשיו אנחנו עם טל שניידר, שלום לך. שלום, צהריים טובים. אחרי קבלת הפנים שעשתה לך קודם חברת הכנסת תמר זנדברג, אי אפשר שלא לשאול אותך כמובן על המניעים של השר גדעון סער, שר הפנים. קודם כל גם להגיד שהם הזכירו פה מקומות זרים בעולם, ברור שבארצות הברית ובאירופה המקומות פתוחים בימי ראשון, לפחות אם לא כל היום חלק מהשעות, עכשיו לחמש או שש שעות, שזה די הרבה. המניעים פוליטיים, צריך להסתכל על התזמון של, של ההודעה הזאת. שר בונה את עצמו עד ביציאה נגד ראש הממשלה, כשראינו בנושא של מינוי הנשיא, ובמשך, אפשר להגיד, בשנים האחרונות הוא די היה ככה, הוא היה בקונצנזוס, הוא לא יצא לעומתי נגד ראש הממשלה. בתקופה האחרונה הוא מרים את נס הדגל בכל מיני דברים. עכשיו זה עוד איזושהי החלטה שלו. בסך הכל הציבור... החלטה שתנעם תערוב לאוזנם של החרדים, אלה שהוא גייס אותם למען בחירתו של רובי ריבלין? קודם כל צריך להסתכל על המתפקדים של הליכוד. 140 אלף איש, אני שמעתי שמספרים שם עולים וממריאים לכיוון ה-150 אלף איש. הרבה מאוד מהם חובשי כיפה, ושר מאוד פופולרי היה בכל הפריימריז האחרונים בתוך הליכוד. אז זה דבר ראשון, זה הציבור שמביא אותו למקום השני באופן עקבי, והוא רוצה את הציבור הזה לרצות. אחר כך צריך להסתכל על בחירות כלליות. באופן טבעי, שר, מאוז הבחירה שלו, הוא לא תל אביב, הוא מדינת ישראל, השטחים, מקומות אחרים, ירושלים, זה מקומות שמסתכלים על הביצועים שלו בתור שר הפנים. וזה בטח לא אנשי שמאל מתל אביב, והעיר החילונית. השאלה אם הוא מתחזק היא שאלה רלוונטית, מתחזק כמובן, כמובן מבחינת ההתקרבות שלו לדעת, אם הוא עצמו הופך להיות אדם שומר שבת. השאלה יותר מעניינת, האם הפרסומים על העובדה שהוא מתחזק משרתים אותו או לא. הוא לא הכחיש את הדברים. וההדלפות הרכילותיות שהגיעו דרך מדורי הרכילות בשורה התחתונה, האם זה בעצם, כן, זה פורסם לראשונה באחד מהעמודים האחוריים, זה לא איזה ידיעה. לא, אני שואלת את עצמי, כאילו, את מי זה משרת? ידיעות רכילותיות מהסוג הזה, שוב, מתאימות לציבור המתפקדים של הליכוד, ששם השר צריך לחיות. וזה, להגיד לך אם זה משרת אותו ברמה הלאומית, עוד מוקדם. הכל מחושב עד רמת הפרטים האלה? ישב כאן קודם איזשהו פוליטיקאי בחדר הזה שלא הכל אצלו מחושב. כי גדעון סער, כל אחד מהשמאל מהימין. אני מסוגל לקבל החלטות שהן החלטות ממלכתיות, מנותקות כמובן, מאורך החיים הפרטי שלי, ומהאינטרסים הפוליטיים שלו. הכל כמובן נעשה בצורה ממלכתית, וזה התשובה שהיא מהספר. אני תוהה, אנחנו צינים עד כדי כך ששום דבר לא יכול להיבחן באמת בעיניים אובייקטיביות, והכל רק הוא פרי האינטרסים הפוליטיים הצרים ומסלול ההמראה שהוא רואה לעצמו. אם העיניים היו במובן, בהקשר הזה של דת ומדינה, לגמרי אובייקטיביות, אז היו מסתכלים על האזור בו מדובר ומתייחסים לציבור שחי שם בצורה אובייקטיבית, הציבור שחי בתל אביב. אנחנו רואים את זה גם, את יודעת, תקחי את הבחירות לרשות המקומית כאבן בוחן. הוויכוח בתל אביב, אולי אחד המקומות הבודדים במדינה, הוא בין מרץ לעבודה. זאת אומרת, זה הגופים שנאבקים שם מבחינה פוליטית, אז זה ציבור שבאופן טבעי רוצה לראות את השבת משתלטת על העיר. קשה לי להאמין, יש בתל אביב. בוא נגיד ככה, שכל התל אביב לא הוכרזה כמדינה עצמאית, אז זה חלים עליה גם חוקים שחלים על מדינות, על ערים אחרות, זה בסדר גמור, אבל יש גם דרישות מקומיות, וגם מכירים במדינת ישראל בדרישות מקומיות, בין אם זה ברשויות שהן דתיות, אף אחד לא נכנס לאלעד עם רכב בשבת להפריע להם את מנוחת השבת. יש התחשבות במקומות, אז לפעמים נדמה, אני חושבת בציבור החילוני, שאני אגב חלק ממנו, ואני לא גרה בתל אביב, אבל לפעמים נדמה שההתחשבות היא תמיד צריכה להיות רק חד צדדית, והיא לא עובדת בכיוון ההפוך, היא לא סימטרית. ככה זה נראה. וזו החלטה פוליטית, בוודאי. טוב, נדבר עכשיו על בנימין נתניהו, שאנחנו כן. רואים אותו בהופעות, מה זה הופעות? הוא נותן הצהרות לתקשורת הישראלית. אנחנו צריכים תרגום בשביל לראות אותו. בדיוק. אם יש מישהו שלא מבין אנגלית, צרפתית, או את כל השפות האחרות שבהם הוא מתראיין. כן, והוא בחר אתמול לתת, לעשות מרתון של ראיונות, בשישה ערוצי טלוויזיה שונים למדינות שונות, כולל לחבריו הטובים בסין. כן. שאנחנו יודעים שהיחסים שם מתהדקים מאוד. קודם כל, זה לא בחירה אקראית, הרי זה המדינות שהם, שש המעצמות, ה-P5 פלוס 1, ה-5 פלוס 1, שהן רלוונטיות להחלטה בנוגע להסכם שמנהל אותה, למסע המתן שמנהל אותה המעצמות. אז זהו, צריך לראות את זה כמובן בהקשר של כינוס ההתכנסות לקראת... סוף החודש. נכון, לקראת השלמת הדיונים על הגרעין האיראני והחלטות שיהיו הרות גורל כנראה למדינת ישראל. אז
למה הביקורת הגדולה על כך שהוא מתראיין ברשתות זרות? קודם כל, הוא יכול, כמובן, חשוב שהוא יתראיין ברשתות זרות, וגם המטרה היא חשובה, אין בזה בכלל מחלוקת, רק פשוט, מהיום שראש הממשלה על זה בשלטון, ולפחות בשנתיים האחרונות, שנתיים פלוס 783 ימים נדמה לי, הוא לא עשה מסיבת עיתונאים אחת בעברית, ורעיונות בעברית, הוא עשה אך ורק אחרי שהיה לחץ ציבורי, אני חייבת להגיד, של כתבים, אבל גם הרבה מאוד לחץ שלי בבלוג שלי, הפלוג, ששמנו שם ככה שעון, שסופר את הפעם האחרונה שהוא התראיין בעברית. אחרי אותו, זה היה במרץ האחרון, אחרי 411 יום שהוא לא התראיין בעברית בכלל. בכל הרעיונות שלו בשפות הזרות, שואלים אותו באופן לגיטימי, שאלות שנוגעות לפלסטינים ולאיראן, ובגלל שהוא לא מתראיין בעברית ולא עושה מסיבת עיתונאים בעברית, שמסיבת עיתונאים לדעתי היא עוד יותר חשובה מרעיון, אין שאלות בישראל כלכליות, יש לנו משבר נדל"ן שנמשך כבר 5 שנים, הצהרות של ראש ממשלה מלפני 4 שנים, שהוא יפתור מיידית את משבר הנדל"ן, יוקר מחיה משתולל, בעיות במערכת הבריאות, יש עכשיו מעורבות פוליטית בחוק רשות השידור, כל כך הרבה דברים על השולחן, וראש ממשלה חושב שהוא לא צריך לתת לציבור הישראלי תשובות. זה... אבל בסקיי ניוז הוא התראיין, ונראה קטע לפחות מתוך הרעיון הזה, הנה. Put all these thousands of centrifuges together, and they'll have the wherewithal to make a nuclear bomb in a very short time. That's a deal that Iran wants. It's a deal of surrender. And the P5+1 should reject it out of hand. They should not enable Iran to make nuclear weapons. אף שאלה, כן. טוב, תראי, שם מה, באמת. זה כל... הסברה, בואי, נשים את הדברים על השולחן. אבל זה דבר הסברה, חשוב, זה לא שאת אומרת, ברור, אני... אל תתראיין ברשתות זרות. חלילה, ראש ממשלה צריך להעביר את המסרים הלאומיים של מדינת ישראל במדיניות שהוא מעצב, אין לי ויכוח עם זה. אני באה ואומרת, פשוט בסיבוב הקודם, באתי ואמרתי לכתבים הזרים, שימו לב, אתם יושבים איתו ומראיינים אותו ב-CNN, בכל מקום בסקיי ניוז, אתם מראיינים את ראש ממשלה שאומר, אנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אז אם כך בדמוקרטיה, והוא משוויץ בזה, מנחס את זה, בסדר, בדמוקרטיה מקובל גם להשיב לציבור בעברית. כשאת יודעת, שאלו את שטייניץ, את השר שטייניץ, איך זה שראש הממשלה לא מתראיין בעברית? אז התשובה של השר שטייניץ הייתה, הוא יש לו דף הפייסבוק שלו ושם הוא מדבר עם הציבור הישראלי. אבל זה בלתי אפשרי, בגלל שבאמת, דרך דף הפייסבוק של ראש הממשלה, אי אפשר לקבל תשובות באמת בדברים שמטרידים את האזרחים. אני כתבתי ככה 13 סיבות למסיבת עיתונאים בבלוג, העליתי ככה שעון שסופר, אנחנו סופרים עכשיו 783 ימים. אני חושבת ש... אני זכאים לתשובות לפחות בנושא נדל"ן. אם היום היה לי את ההזדמנות, הייתי רוצה לעשות איתו ראיון אך ורק בנושאים כלכליים, עם כל הכבוד לנושא הפלסטיני ולנושא האיראני, שבהם באמת אנחנו מקבלים לא מעט מידע גם דרך ההודעות של משרד ראש הממשלה. כאזרחית, יש פה תחושה מאוד קשה של תעמולה, של פרופוגנדה, בלי מוכנות לשוחח איתנו. ששרים אחרים מתראיינים, הם בוחרים לעצמם בקפידה את הבמה שבה הם התראיינו, את הנושאים, וזה לא זכותם להתראיין או לא להתראיין. בעניין הזה זו חובתם להתראיין, ואת החובה הציבורית הזאת שלפעמים אומרים, טוב, אם הם יתראיינו, אולי ישאלו אותם שאלות שלא כך נעים להם, אולי יקניתו אותם בנושאים. למשל, אם ישאלו את נתניהו על ריהוט הגן, אז יהיה לו לא נוח ולא נעים. הדברים האלה הם לא, הם לא סוג של החלטה שאתה יכול להרשות לעצמך להחליט. את אדם פרטי, אל תתראיין. הוא לא עושה לנו טובה. בדיוק, זו לא טובה שנבחרי ציבור מתראיינים לכלי תקשורת בעברית. זו חובתם. ואת החובה הזאת, עד כמה שלפחות אני יכולה לומר, לא כולם כמובן, אבל חלק מהם לא יפנימו עד הסוף. אני חושבת שהם יודעים את זה, הוא יודע את זה, הוא עושה את זה בכוונה. רק פשוט בישראל כרגע, איך שאני רואה את הדברים, אין באמת, לא מופעל על ראש הממשלה לחץ ציבורי אמיתי לעמוד במסיבות עיתונאים. אני פשוט אומרת את זה ככה, אפילו לכל כלי התקשורת, אפשר להפעיל לחץ יותר חזק ולהעלות את זה, לשטוף את סדר היום ולהגיד, הרי בסופו של דבר, זה לא רק עצם הרעיון שאני רוצה לעמוד ולשאול אותו שאלה, כי בא לי לשאול על משבר הנדלן. זה לשמוע באמת, אני חושבת שגם שיח ציבורי שמסביר מה הממשלה לא עושה בתחום הנדלן או כן עושה, אולי ילחץ אחר כך לכיוון של עשייה יותר. כרגע, כל עוד אין את האחריות, מה שאומרים, את האחרתיות, יש איזה מונח כזה במדע המדינה. אחריותיות. אז בעצם גם אין עשייה, ורואים את התוצאות האומללות בשטח. כן. טוב, בינתיים אנחנו נצטרך להסתפק בפירורים האלה, שהם בעיקר בנושאים שראש הממשלה בוחר, כשהוא בוחר גם את הבמה שהוא מתראיין, אז הוא מגדיר מהם הנושאים שעליהם הוא ידבר. הוא גם עושה את זה, אגב, כשהוא מתראיין בעברית. יש שחלה מאוד קפדנית לפני ראיונות בעברית, על מה הוא מדבר, על מה הוא לא מדבר.
בגלל זה מסיבת עיתונאים בה אי אפשר להחתיק, שמתקיימת בישראל, לא בדבוס או בלוס אנג'לס, אלא בישראל, כשנמצאים הכתבים פה, ומערכות התקשורת מחליטות את מי לשלוח, בין אם זה כתב כלכלי או כתב נדלן, ולאו דווקא הכתב המדיני והפוליטי. זה המקום שבו, את יודעת, יש בה את השעה מסיבת העיתונאים שהוא עשה לפני שנתיים, היא באמת הייתה שעה שלמה, פתוחה, אפשר היה לשאול מה שרוצים. זה לא יאומן באף דמוקרטיה בעולם שראש המדינה לא משוחח עם התקשורת יותר משנתיים רצוף. כן. טל שניידר. אין לי אלא להסכים איתך. תודה.